שלום לכולם, שלום תלמידים יקרים ותלמידות יקרות. אני ממש שמחה שהצטרפתם אלינו לשיעור כישורי חיים. אני אדווה זיידמן ואני יועצת חינוכית ומדריכה ארצית בשירות הפסיכולוגיה הייעוצי של משרד החינוך. השיעור שלנו היום יעסוק בהתמודדות עם פחדים. מה נלמד היום בשיעור? מהו פחד? קודם כל ננסה להבין מהו פחד, מה זה הרגש הזה. ננסה להבין איזה תפקיד יש לפחד ולמה הוא חשוב. נראה איך פחד בא לידי ביטוי וכיצד אנחנו יכולים לזהות אותו. אנחנו נחשוב גם יחד איך מתמודדים עם פחדים ואיך מתגברים עליהם. אז לפני שנצא לדרך ונתחיל בשיעור עצמו, אני אשמח שתבדקו שיש לכם את כל הציוד שאתם צריכים לשיעור. אז אנחנו צריכים עיפרון, צבעים ומחברת או דף שעליו נוכל לכתוב. למי מכם שעדיין אין את הציוד, יש דקה שלמה ללכת לאסוף את הציוד ולחזור אלינו לשידור. אוקיי, אז אנחנו מזדרזים, מגיעים עם הציוד, אנחנו כבר רוצים להתחיל את השיעור שלנו. אז מהו פחד? פחד הוא בעצם רגש שלפעמים מגיע בעוצמה מאוד מאוד חזקה. וזה רגש שגורם לנו לתחושה לא כל כך נעימה לפעמים. מצד שני, הפחד הוא רגש מאוד מאוד טבעי. כל אחד מאיתנו פוחד לפעמים, גם הילדים וגם המבוגרים. הפחד הרבה פעמים מלווה בתחושה גופנית לא כל כך נעימה. לפעמים כשאני פוחדת, אז הגוף שלי גם רועד, או יש לי דפיקות לב ככה מהירות ומועצות. יש כל מיני תחושות גופניות שנלוות לרגש הפחד. אז כמו שאמרתי מקודם, גם בני האדם, המבוגרים והקטנים מפחדים, אבל גם בעלי החיים לפעמים מפחדים. פחד בעצם נובע מחשיפה לגורם חיצוני מסוכן. למשהו מבחוץ שאני חושבת שמהווה עבורי איזושהי סכנה או איום. ויש איזושהי תחושה שאולי יקרה משהו רע. ואז הפחד מתעורר. מהו פחד? יש הרבה מילים של רגשות נוספים שקשורים לפחד. לדוגמה, רגשות של חרדה או חשש, דאגה, אימה, בהלה. אלה רגשות שלפעמים מופיעים יחד עם הפחד. הם שונים מהפחד בעוצמה שלהם ובהקשר שבהם הם מופיעים. אבל חשוב לדעת שגם הם רגשות שלפעמים קשורים לפחד או מתעוררים יחד עם הפחד עצמו. למה אנחנו בעצם מפחדים? אז כמו שאמרתי מקודם, הפחד הוא באמת רגש טבעי, אבל הוא לא רק טבעי, הוא גם הישרדותי. יש לו תפקיד, יש לו מטרה. הפחד בעצם נועד לשמור עלינו מפני סכנות ולהגן עלינו. הפחד מתעורר באופן אוטומטי ומיידי בכל פעם שאני מרגישה שיש איזושהי סכנה. כשעוברת לי איזושהי מחשבה של סכנה בראש, אז הפחד יתעורר ויקפוץ. תדמיינו לעצמכם לרגע מה היה קורה ואיך העולם שלנו היה נראה בלי פחד בכלל. איזה עולם זה היה? מה האנשים שם היו עושים? איך הם מתנהגים? יכול להיות שבמחשבה ראשונה, עולם ללא פחד, הוא עולם שאולי היינו רוצים שיהיה. אולי הוא נתפס בינינו כמשהו ככה חלומי או קסום. אבל אם חושבים על זה לעומק, אם לא היה לנו את רגש הפחד, לא היינו יכולים להיזהר או להישמר מפני סכנות. לא היה את המנגנון הזה שיתריע ויצלצל ככה כמו איזשהו תמרור אזהרה ויגיד לנו, רגע, רגע, תעצרו, אולי יש פה סכנה. אז בואו ננסה לרגע לכתוב שלוש דוגמאות למצבים שבהם אתם כבר מזהים שאנחנו זקוקים לפחד כדי שישמור עלינו ויגן עלינו. אני נותנת לכם שתי דקות, אתם מוזמנים לקחת את הדף ואת העת שהבאתם יחד איתכם, ולרשום שוב שלוש דוגמאות למצבים שבהם אנחנו זקוקים לפחד כדי שהוא ישמור עלינו. בבקשה. Thank you.
אוקיי, אנחנו חוזרים. אני מניחה שכבר רשמתם מספר דוגמאות למצבים שבהם הפחד נמצא כדי שהוא באמת ישמור עלינו ויגן עלינו, ואנחנו עוד נחזור אליהם גם בהמשך השיעור. אני רוצה לספר לכם שגם האדם לפני הרבה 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 שנים, בתקופה שבה הוא חי בסביבה שהיא מלאה סכנות, כן, בג'ונגל, בטבע, ביערות, אז הוא היה מוקף בהמון המון חיות מסוכנות. ולא היו לו אמצעים טכנולוגיים כמו שלנו יש היום כדי לעבור בבטחה הרים ובגבעות, או אגמי מים ככה עמוקים מאוד. גם לא היו לו כל מיני תרופות ומשחות כדי להתמודד עם המחלות או עם הפצעים השונים שלהם הוא נחשף. לעומת זאת, היום כן יש לנו את הפיתוחים האלה ואת הטכנולוגיה הזאת, ותכף גם לזה אנחנו נתייחס. בימי קדם, הפחד בעצם אפשר לאנשים להימנע מהזיהום, להימנע מהעקיצות או הנשיכות הרעילות, להימנע מנפילה מצוקים ומדביעה. הפחד ממש שימש, כן, תמרור הזרה מפני הסכנות האלה, שאז בעבר, כמו שאמרתי, היו באמת רבות, גדולות ומשמעותיות. חלק מהפחדים נשארו בנו עד היום, ולכן יש מצבים שבהם הרגע שלנו מתחיל לפעול גם כשאין ממש סכנה מיידית באזור שלנו. כמו לדוגמה, אם אני מפחדת בלילה ללכת לישון ואני פוחדת מהחושך. החושך לא מהווה עבורי סכנה, הוא לא יכול לפגוע בי כרגע, אבל עדיין הפחד מתעורר בי. יש מצבים, באותם מצבים של הפחד, באמת מתעוררים בגוף שלנו תגובות לא נעימות, שיכולות לגרום לנו לסבל ולכאב. יש ילדים ומבוגרים שמפחדים מכל מיני דברים, ואני בטוחה שחלק מהדוגמאות שיש כאן על המסך, אלה דוגמאות שגם הזכרתם ברשימת הפחדים מקודם שציינתם. אז ממה יכולים לפחד? יש אנשים שמפחדים מגבהים, ויש אנשים שמפחדים מחיות מסוימות, חיות גדולות, צורפות, וכאלה שהן גם קטנות, כמו חרקים. יש אנשים שמפחדים ממחלות, מחושך, ממחשפות, מאזעקות, ממפלצות, מאנשים זרים, מדם, מאש. יש מגוון של פחדים, ואני בטוחה שגם יש עוד כאלה שלא ציינתי כאן בשיעור. בואו ננסה לזהות ממה אתם מפחדים. אני יודעת שלא תמיד אנחנו רגילים לדבר על הדברים שמפחידים אותנו, ולא תמיד אנחנו אוהבים כל כך לעסוק בזה. אבל אם נדע מה מפחיד אותנו ונצליח לזהות את הפחד, זה יכול לעזור לנו גם להתגבר על הפחד הזה. אז אני מזמינה אתכם לרגע לעצמכם, לא חייבים לשתף אחרים, אלא רק ביניכם לבין עצמכם, לנסות לזהות ממה אתם מפחדים, מהם הדברים שאתכם מפחידים. בבקשה. אוקיי, אנחנו ממש לקראת סיומו של התרגיל, אז מי שעדיין לא סיים מוזמן לקחת עוד כמה שניות אחרונות ולסיים את רשימת הפחדים, ואנחנו ממשיכים. אז אחרי שיש לנו את רשימת הפחדים ונזכרנו במה מפחיד אותנו, בואו תנסו שנייה לחשוב גם מה קרה באותו רגע של הפחד.
מה הרגשתם בנוסף? מה קרה לגוף שלכם? איזה תחושות היו לכם בגוף? מה חשבתם? איזה מחשבות חלפו ועברו לכם בראש? ואיך התנהגתם גם בעקבות כל זה? האמת היא שאנחנו קצת שונים בינינו. כל אחד יוכל לחוש תחושות אחרות או להתנהג בצורה אחרת, אבל יש כמה מאפיינים שהם משותפים. גם אם לא כולם קיימים או מתרחשים כשאתם מפחדים, יש עדיין איזשהו מאגר כזה של תגובות אופייניות. אז בואו ננסה ללמוד אותם יחד ולנסות לזהות את הסימנים של הפחד. אז בגוף שלנו אנחנו הרבה פעמים נוכל להרגיש רעד, הזעה, דופק מהיר, כאב בטן, חולשה, בחילה, אפילו קוצר נשימה או תחושה שהנשימות שלנו הולכות ונהיות מהירות יותר. הרגשות אל הפחד של הרגש הפחד החזק שאנחנו מרגישים, הרבה פעמים התלוו גם רגשות נוספים, כמו שדיברנו בתחילת השיעור, אולי של בעלה, חרדה, אימה, אולי של חוסר אונים, דאגה, בושה, אולי לפעמים אפילו עצבנות וכעס שהתלוו לאותה תחושה של פחד. מה המחשבות? המחשבות לפעמים יהיו מחשבות של אני לא יכול להתמודד עם זה. מה יהיה? מה יקרה? זה לא יעבור. הצילו אפילו. התנהגויות יכולות להיות התנהגויות שונות של בכי, של אי שקט, של כיפאון, של צחוק, של צעקות, של הסתגרות, של תוקפנות, או אפילו בריחה. כל התגובות האלה הן תגובות טבעיות כשהפחד מתעורר. חשוב אבל לזכור ולדעת שכמו כל רגש, כן? רגש בא ורגש הולך. הפחד הוא כמו גל. בואו נדמיין רגע גל שלאט לאט מתחיל, יש לו התחלה, הוא עולה ויש לו גם סוף. הוא הולך ונעלם. כך גם הרגש שלנו וגם רגש הפחד. הוא מגיע, אנחנו חווים אותו, אבל בסוף הוא גם ילך ויעלם. בואו נמשיך לנסות ולזהות מה קורה כשאנחנו מפחדים. הקראתי לכם את מכלול המאפיינים שיש ברמת התחושות, הרגשות, ההתנהגויות, המחשבות. אבל אני רוצה שלרגע נעצור ושכל אחד מאיתנו ינסה לזהות איך זה קורה אצלו. מה הוא מרגיש, מה הוא חש בגוף, מה המחשבות. אז אני מזמינה אתכם להעתיק את ההיגדים שרשומים כאן במצגת ולהשלים אותם. להשלים אותם איך שאתם חווים, מרגישים ומכירים את עצמכם. אז המשפטים שלנו הם אלו. לפעמים אני מפחד או מפחדת כי. כשאני מפחד או מפחדת אני חושבת. התחושה שלי בגוף היא. ואז אני רוצה, הדבר שיכול לעזור לי הוא. אז בבקשה, מוזמנים למלא את המשפטים.
אוקיי. אני מקווה שעכשיו יש לכם את הרשימה שלכם, ואתם יודעים לזהות מה קורה לכם כשאתם מפחדים, מה מרגישים בגוף, ומה המחשבות שרצות, ואולי גם מה יכול לעזור לכם. חשוב לי שנזהה ונבחין בין שני מצבים. מצב אחד זה אם אכן יש סכנה אמיתית. כן, במקרה של סכנה אמיתית של גורם חיצוני שבהחלט מהווה איום כלשהו על חיינו ועלינו, באותם מצבים חשוב שבאמת נגיב בהתאם, או נברח או נלחם. אבל אם אין באמת סכנה, אז עדיף שנרגיע את עצמנו. מצבים שבהם אין באמת סכנה זה לדוגמה פחד ממפלצות או פחד מזריקות. הרי המפלצות לא באמת, הם לא באמת במציאות, הם לא באמת יפגעו בנו בצורה כלשהי. וגם הזריקות, זה קצת כואב בהתחלה, אבל זה לא מהווה סכנה לחיים שלי. ולכן באותם מצבים שהם מאוד מאוד מפחידים, אבל הם לא מהווים סכנה לחיינו, באותם מצבים אנחנו נעדיף להרגיע את עצמנו ולהפחית את עוצמת הפחד. איך עושים את זה? איך אפשר להתגבר על הפחד? מה אנחנו יכולים לעשות? אז אני רוצה בדקות הקרובות להציג לכם את המודל של פרופסור מולי להב שמדבר על גשר מאחד. אלה בעצם ראשי תיבות של סגנונות שונים, של משאבים שונים להתמודדות, של כוחות שונים של התמודדות, ולכל אחד יש את הסגנון שלו או את המשאב שהוא יותר משתמש בו. אבל חשוב שנראה את כל המשאבים הקיימים כדי שנוכל באמת להרחיב את מנעד האפשרויות שלנו ככלי או כתגובה שיכולה לעזור לנו להתגבר על הפחד. אז הראשי תיבות של גשר מאחד הם גוף, שכל, רגש, משפחה, אמונה, חברה ודמיון. אנחנו נעבור אחד אחד וננסה להבין על מה מדובר. אז גוף, מרגיעים את הגוף. אז מהם הדברים שיכולים לעזור לנו להרגיע את הגוף? כמו שאמרתי לכם בתחילת השיעור, כשאנחנו מפחדים, אז הרבה פעמים הגוף שלנו מגיב בהתאם. יש כל מיני תחושות גופניות שהולכות ומתעוררות. אז אחד הדברים שיכולים לעזור לנו להשקיט ככה את התחושות בגוף ולהנמיך את עוצמת הפחד, היא לעצור לרגע ולעשות קצת נשימות. אם במצב של פחד הגוף שלנו מאיץ את הנשימות, והנשימות ככה אפילו לפעמים יש מצב שקוטר נשימה, אז אנחנו צריכים לעשות את הפעולה הפוכה, לרגע לעצור, לקחת אוויר, וממש לנשום עמוק ולשחרר לאט את הרוח החוצה, את האוויר החוצה, ולחזור על זה שוב ושוב. דרך נוספת היא הרפיה. אנחנו יכולים ממש להרפות את הגוף. אנחנו יכולים לעשות תרגילים של קיבוץ והרפיה, לכווץ ולשחרר. אנחנו יכולים לחבק, גם לחבק את עצמנו, או גם אולי לבקש חיבוק ממישהו קרוב. אנחנו יכולים לצאת לפעילות גופנית של ריצה, תרגילי ספורט או קפיצה, לעשות משהו ככה אקטיבי עם הגוף שלנו. גם זה משפיע על התחושות שלנו בגוף וגם מפחית לנו את הפחד. אני עוברת לשין, לשכל. מרגיעים את השכל. אמרנו שהרבה פעמים כשאנחנו מפחדים, יש כל מיני מחשבות שרצות לנו בראש. אז מה אפשר לעשות? אפשר לחשוב קצת אחרת. אפשר לחשוב על דברים שיכולים לעזור לי להתגבר על הפחד. כן, אם הזכרנו מקודם את הפחד של לישון, ללכת לישון לבד בחושך, אז אני יכולה מראש לנסות לחשוב על דברים שיעזרו לי להתמודד עם הפחד הזה. אולי שתהיה שם איזושהי מנורה לפני השינה. אולי שמישהו ככה יבוא וישב קצת לידי ואחר כך אני אמשיך לבד. כל מיני דברים. אני יכולה לאסוף מידע וללמוד על הדבר שממנו אני מפחדת. אם לדוגמה אני מפחדת מהכבישים, אז אולי אני קצת אלמד עליהם. מה הכבישים האלה עושים, מה התפקיד שלהם, האם הם יכולים להזיק לי או לא יכולים להזיק לי. בעצם הלימוד והחקר על אותו דבר שמפחיד אותי, כבר יכול להפחית את עוצמת הפחד שלי. למחשבות שלנו יש המון המון כוח, והן ממש משפיעות על איך שנרגיש. אפשר באמת להחליף מחשבה מפחידה במחשבה מעודדת ומרגיעה. בואו ננסה להתנסות בזה בעצמנו. תנסו לחשוב על הפחד שלכם, ותרשמו לעצמכם את הפעולות שאתם יכולים לעשות כדי להפחית את עוצמת הפחד, ואת המחשבות המעודדות ומרגיעות שאתם יכולים לאמץ ולהחליף מאותן מחשבות שנורא נורא יפחידו אתכם. אז קדימה, בבקשה, יש לנו 3 דקות.
אוקיי, אני מאוד מקווה שיש לכם עכשיו רשימה גם של פעולות וגם של מחשבות מעודדות ומרגיעות שיוכלו לעזור לכם במקרה ותרגישו פחד גם בהמשך. אני רוצה לתת לכם רגע דוגמה למחשבה מעודדת ומרגיעה. אני יכולה להגיד לעצמי, במקום להגיד מה יהיה או מה יקרה, אני יכולה להגיד לעצמי, אני אוכל, אני אסתדר, אני אתמודד. אני יכולה להגיד לעצמי, אני לא לבד, יש תמיד מישהו ששומר עליי. אני יכולה להגיד לעצמי, אני במקום בטוח, במקום מוגן. כל מחשבה כזאת היא מחשבה שבהחלט מעודדת ומרגיעה, ויכולה לעזור לנו להתגבר על הפחד. האות הבאה שלנו היא ריש, מתוך הגשר המאחד, ואנחנו בעצם עסוקים ברגשות, ביכולת שלנו לרגע להרגיע את הרגש, לבסט את עוצמת הרגש. אז אמרנו שפחד הרבה פעמים נחווה כרגש לא נעים, ושכל אחד מגיב אליו בצורה אחרת, וכל התגובות האלה הן בהחלט תגובות טבעיות. אבל איך נוכל בכל זאת לבסט את הרגש? מאוד מאוד חשוב שנזהה קודם כל, שנהיה מודעים לכך שאנחנו מרגישים עכשיו את הפחד. ננסה לזהות ולשיים מה הרגשות הנוספים שנלווים אליו, כמו שתיארנו והזכרנו מקודם את רשימת הרגשות. וננסה גם לנסות ולהביע את הרגש בדרך שהיא מטיבה, גם עבורי וגם עבור הסביבה. אז מה נוכל לעשות? איך נוכל להביע את הרגשות? אנחנו נוכל לדבר עם מישהו שקרוב ומשמעותי עבורי. אנחנו נוכל לכתוב יומן, או לכתוב מכתב, או לכתוב על הרגש, או על מה שאני חווה ומרגיש. אנחנו נוכל לצייר או ליצור בכל מיני חומרים את הרגשות, את התחושות שלנו ואת מה שחווינו. אנחנו יכולים להמחיז סיפור ומחזה בנושא, ואנחנו יכולים גם לרקוד. כל דרך שכזאת היא דרך שעוזרת לנו להביע את הרגש. מם, נעזרים בבני המשפחה. אין ספק שהמשפחה היא עוגן מאוד מאוד משמעותי. עוגן שיכול להוות עבורנו תמיכה, ויכול להעניק לנו סיוע, יכול להקיף אותנו באהבה. אנחנו באמת פונים במשפחה לדמות שאנחנו סומכים עליה ומאמינים בה, ושיש לנו קשר טוב ומשמעותי איתו. לפעמים אנחנו נפנה לבן משפחה מהמשפחה הקרובה, ולפעמים מהמשפחה המורחבת יותר, וגם אם אותו בן משפחה לא נמצא כרגע קרוב אליי, אז אני יכולה להתקשר, להרים טלפון ולדבר מרחוק, או אפילו רק להסתכל בתמונה של בני המשפחה, וכבר יש בזה משהו שמעודד ומחבק ומחמם את הלב. אז בהחלט מומלץ להשתמש גם במשאב הזה. המשאב הנוסף שלנו הוא המשאב של האמונה. האמונה שבאמת מלווה אותנו לאורך החיים ולאורך היום-יום. האמונה שבסוף יהיה טוב ושהכל קורה לטובה. האמונה שלנו גם בעצמנו, ביכולות שלנו, בכוחות שלנו, ביכולת שלנו לסמוך על עצמנו, שנצליח להתמודד עם המצב ובמציאות הזאת. האמונה שלנו, היכולת שלנו לשמור על תקווה ולשמור על אופטימיות. ולהחזיק את האמונה הזאת, זה כוח מאוד משמעותי וגדול. חטא, נעזרים וחברים. אין ספק שגם חברים זה עוגן ורשת של תמיכה. אנחנו יכולים לשוחח עם חברים, אנחנו יכולים להיפגש איתם. אנחנו יכולים לשחק משחקים חברתיים שככה יקלו עלינו. אנחנו יכולים ליזום כל מיני יוזמות למפגשים חברתיים או לשיח משותף עם חבר טוב וידיד קרוב. ואנחנו יכולים גם לעזור לזולת, גם לתת עזרה לאחר וגם לבקש עזרה מהאחר. ובהחלט זה יכול לעזור לנו להתגבר על הפחד. הכוח האחרון או המשאב האחרון שאנחנו מדברים עליו בגשר מאחד זה הדמיון, היכולת שלנו. גם אם כרגע אני לא נמצא במציאות כזו או אחרת, כן? אני יכולה לדמיין שאני נמצאת במצב אחר. בואו תנסו לתאר לעצמכם שיש לכם כוח לעשות כל מה שאתם רוצים. שיש לכם איזשהו כוח מיוחד שיכול לעזור לכם להתגבר על הפחד. בואו תדמיינו ממש איך אתם מתגברים עליו. מה אתם עושים שם באותו רגע? קחו לכם כמה שניות, זה לא תרגיל ארוך, אבל באמת אפשר רק בדמיון כבר לתאר לנו את התסריט או את מה שאנחנו רוצים שיקרה ואיך אנחנו מצליחים להתגבר על הפחד. ואת הדמיון אפשר להפעיל בכל מקום ובכל זמן. אין לו הגבלה. אז בואו שנייה נסיים ונסכם. אני מזמינה אתכם לנסות שוב לזכר בשיטות שהזכרנו לפי ראשי התיבות של גשר המאחד ולנסות לזהות איזה שיטה לדעתכם הכי מתאימה לכם. איזה שיטה אתם גם אולי עובדים כבר דרכה ומכירים אותה וזה סגנון ההתמודדות שלכם. ומצד שני תנסו לחשוב איזה שיטה תרצו לאמץ, שבפעם הבאה שיתעורר ככה הרקש של פחד מאוד מאוד עצמתי וגדול, או שתתקלו במשהו מפחיד שיפחיד אתכם, אז תוכלו להשתמש בשיטה הזאת.
אז מוזמנים לקחת שתי דקות ולרשום לעצמכם את השיטות. אוקיי, אני מזמינה אתכם לדבר ככה על הדברים שלמדתם עם אחד מבני המשפחה הקרובים ולשתף אותו בדרך שבה בחרתם לאמץ או להתנסות בה בפעם הבאה שרגש הפחד יתעורר. אז אנחנו מסיימים ומסכמים. למדנו היום במפגש שהפחד הוא רגש שכולנו לפעמים חווים לאורך החיים. למדנו שלמרות שפחד הוא רגש לא נעים, הוא פחד חשוב, הוא נועד להגן ולשמור עלינו. אנחנו מרגישים את הפחד בגוף, במחשבות, והוא גורם לנו לכל מיני התנהגויות. אצל כל אחד הפחד מתבטא באופן שונה, וכל אחד מתמודד עם הפחד בדרך אחרת. אפשר בהחלט להתגבר על הפחד במגוון דרכים, על פי ראשי התיבות של גשר מאחד. אנחנו יכולים להרפות את הגוף, אנחנו יכולים לחשוב מחשבות חיוביות, אנחנו יכולים להביע את הרגש בדרכים שונות, אנחנו יכולים לקבל עזרה ממשפחה, מחברים. אנחנו יכולים לשמור על אמונה, אופטימיות, תקווה, ואנחנו תמיד, תמיד, תמיד יכולים להפעיל את הדמיון שלנו. אז אני קודם כל מאחלת לכם בהצלחה בהתמודדות בהמשך עם הפחד, ואני גם נותנת לכם איזושהי משימה קטנה של שיעורי בית. אחרי השידור, אני מזמינה אתכם לכתוב לעצמכם מה למדתם על הפחד שלכם, מה התחדש לכם לאורך השיעור הזה, ומה למדתם על עצמכם בפעילויות השונות. אז אני מסיימת, ובאמת מאחלת בהצלחה לכולכם, ומזכירה שבכל מצב אנחנו לא נשארים לבד, ותמיד יש עם מי לדבר ואת מי לשתף. תשמרו על קשר, ותמשיכו לשתף במה שאתם חווים ומרגישים ועוברים, וגם, אל תשכחו להתעניין גם באחרים. אז להתראות, וניפגש בשיעור כישורי חיים הבא.